אנחנו עכשיו, וזאת חנוכה, רציתי להזכיר לחברים שאמרו גדולי החסידים, גדולי החסידות, שבזאת חנוכה יהודי פשוט יכול להשיג בתפילות שלו, בטח בכל שכן בלחיים שלו, כמו ש... כאלה דברים שגדולי הצדיקים יכולים להשיג רק בראש השנה ויום כיפור. אז תראו לכם מה זה, תמיד יש יצרה על זה כמובן, כל דבר, על דברים טובים יש יצרה, אבל ממש נזכור את זה, זאת חנוכה זה תאריך מאוד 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 גבוה. זה השלימות של כל הסיפור, הנשמה של כל הסיפור, כן? השמונה בנשמה כמובן. עכשיו ככה זכיתי לראות רק את שלהי השיעור של הרב, בעזרת השם נראות אותו אחר כך, על העניין הזה של קרוב ורחוק וחדש, ופשוט אנשים יהודים אוהבים דברים חדשים, במיוחד יהודים. זו התכונה של היהודי שאוהב משהו חדש. אז אנחנו נוהגים לפתוח במילי דשטוטה, אז אמרתי לעצמי שגם פוליטיקה זה מילי דשטוטה. הפוליטיקה כמו שהיא נראית היום, זה ממש מילי דשטוטה, ממש, ממש מבדח. וגם יש עוד צד שזה דרמטי, אז יש לנו איזשהו תירוץ מדי פעם לדעת מה קורה, רק מצד הבדיחות הדעת, כי זה ממש בדיחה. למשל, עכשיו היה לאחרונה, לא רוצה להזכיר יותר מדי, אבל היה כמה, ארבעה חברי כנסת מנומנמים, אף אחד לא שמע עליהם, לא רלוונטיים, לא שום דבר, פתאום אחד מהם עשה איזה צד, והוא נהיה כוכב עולה, ומשנה את כל המפה הפוליטית. הוא עשה את זה בסערה, לא אגיד את שמו, אבל הוא עשה את זה בסערה, והכל השתנה, פתאום כולם מתייחסים להכל אחרת, ומה יהיה אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו מחייכים, אנחנו אמרנו כמה דברים כאלה, אבל אנחנו מחייכים פשוט, איך אנשים צמאים למשהו חדש, צמאים לשינוי, צמאים למהפך, אז כל דבר חדש שתביא להם, כולם מסתערו על זה כאילו כמוצא של על רב. עכשיו, כל הסיפור של הפרשת שבוע שלנו זה מהפך פוליטי. הרי מה קרה עם יוסף? יושב לך בן אדם בבור אסורים, עבד עברי, נער עבד עברי, הכי בזוי שיכול להיות, ופתאום בזכות היכולת שלו המיוחדת הוא עולה לגדולה ונהיה ממש המשנה למלך. מהפך עצום, באמת לא נתפס בכלל. והרב אומר משהו מאוד יפה בקטע הזה, דיבור ככה חופשי שלו, שפה ממש רואים איך שהרב מדבר על עצמו. אז הוא אומר ככה, זה מופיע בהוצאה נפש האחרון. הוא אומר, קודם כל צריך ללמוד מתוך הניסיון. קודם כל מנסים למצוא חן בעיני הממסד, ולהצטדק. איזה עוול עשו לי, אולי תעזור לי. בפרקליטות, כן, כמובן, לפני הפרקליטות, הרי אני בחור טוב, רואים שהשיטה הזאת לא עובדת, שמישהו טיפש, נוקט כל פעם באותה שיטה שנכשלת, פעם אחרי פעם, כן, הניסיון להיות נחמד בעיני, הוא לא מתייאש, אין שום יוש בעולם כלל, כן, בבדיחותה, והוא ממשיך להתייפות בפני המסר, מתוך תקוות שווא, שבסוף יבינו שהוא צדיק. שהוא בסדר, שהוא לא עשה שום דבר וכו' וכו'. סתם שמו אותי בבית הסוהר. עכשיו, כן, ברור שהרב מדבר ממה שקרה לו, עוד מעט תראו את זה, יוסף לפחות הוא לא כזה טיפש. הוא הבין שלא זו הדרך. אצל יוסף מתקיים אין חכם כבעל ניסיון. כשהוא בא לפתור את חלום פרעו, ויש שוב הזדמנות, הוא יכול שוב לומר, שגנוב גונבתי, פתרתי לך את החלום, אני סתם מסכן ששמו אותי בבית הסוהר, לא כלום, אנא תשחרר אותי, אבל זאת לא השיטה. לא השיטה, השיטה זה לא להיות נבח. השיטה היא לבוא בצורה טבעית, בערף עין, מיד להראות שאני פה הכי נצרך לטובת הממסד, שהממסד על סף התמוטטות. כן, הבדיחה שסיפרתי מקודם, זה, הכל על סף התמוטטות. זה הכל, זה הכנסת והימין והשמאל וכל המערכת המשפטית, הכל הולך להתמוטט, רואים את זה כבר אין טיפת אמון בכלום. ובלעדיין אין תקווה. אנחנו מחכים לאותו יוסף שיפרוץ, ושכולם יכירו בצורה טבעית ומיידית שהוא האיש.
לא יודעים איך זה יקרה, לשם פתרונים, לאלוקים פתרונים, אבל זה התקווה שלנו. מה אתה אומר על זה, רב מוישה? תשמע, קודם כל, אני חייב להגיד איזה משהו קצת רגשי, ובנר השמיני תמיד יש איזשהו צער מסוים. אתה יודע שמחר כבר לא תהיה חנוכיה. יש איזשהו צער תמיד להיפרד ככה אחרי שהחנוכיה מלאה, ויש אור גדול, וכל השמונה נרות דולקים. יש איזשהו עצר, ואנחנו יודעים שאנחנו ניפגש בשנה הבאה. יש אגב שאלה מפורסמת, ופה בוא נרנן קצת את הזיכרון שלנו, הרי פח השמן היה אמור להספיק ליום אחד. הוא הספיק לשמונה ימים. אז ביום הראשון הוא ממילא היה אמור לדלוק. אז זה בעצם היה נס שהתמשך שבעה ימים. למה אנחנו בעצם חוגגים שמונה ימים? אחורה היינו צריכים לחגוג שבעה. כן. אז יש לך איזשהו רעיון? השקושיה של הבית יוסף. כן. מרוב רעיונות, אני לא זוכר כמעט אף אחד, חוץ מהרעיון הראשון והמפורסם, שמציאת הפך השמן היא בעצמה הייתה נס. אבל יש כל כך הרבה רעיונות, כל אחד, כל גדול בתורה כמעט יש לו רעיון על זה. מצוין. אז קודם כל טוב שבכלל נגענו בזה, אחר כך תן לחכם וחכם עוד, אפשר לחפש גם את שאר הטעמים, אבל עוד נקודה בעצם זה שבעצם גם העובדה שהנר דולק באותו יום אחד זה גם נס, אין דבר שהוא טבע. כל דבר בעצם שקורה הוא בבחינת נס, ודווקא בחג שכל כולו ניסים, אנחנו צריכים לזכור שגם מה שנראה לנו מציאות טבעית, זה בבחינת נס. מה שנקרא בלשון של ימינו, שלא נתבלבל. אגב, הרב היום בשיעור, הוא אמר ששמונה הרי זה מספר חריג לחג, דרך החגים זה שבעה ימים, הוא אמר שזה כנגד פעמיים י' ק' ו' ק', אחר כך הוא העריך בטעם של זה. ואתה דיברת בעצם על המהפך הזה, על המהפך הפוליטי. ואנחנו בעצם רואים פה איזה מין מצב של מקרה שהוא כביכול עבוד, בן אדם נמצא בבית האסורים, ותוך דקה, תוך רגע אחד, ויריצו מן הבור, ויגלח, ויחלף סמלותיו, ויבוא אל פרעה. לא עובר הרבה זמן. לא עובר הרבה זמן מרגע שהוא אסיר, לרגע שמעלים אותו אל המלך הכל יכול, עד שהמלך אפילו אומר, אין נבון וחכם כמוך, אתה תהיה על ביתי, ועל פיך אישה ככל עמי, רק הכיסא יגדל ממך. אבל מה יש באמצע? אתה התחלת לגעת בזה, ועכשיו אני בעצם רק עונה על השאלה שלך. בין המצב הזה של יוסף, שהוא איזה סוג של איזה אסיר, עבד נרצע, לבין מצב שרק הכיסא הגדל ממקה, יש רגע אחד מדהים, שיוסף אומר לפרו, שפרו רוצה שהוא יפתור לו את החלום, הוא אומר לו, בלעדי אלוקים יענה את שלו פרו. וברגע הזה אתה רוצה לצעוק לו, להגיד, מה זה? אל תגיד, רגע, עד יחזירו אותך חזרה לזה. תגיד, אני אפתור את החלום. אבל דווקא בזכות זה שיוסף לא שוכח, דווקא ברגע הזה שכל החיים שלו תלויים, תלויים מנגד, הוא לא שוכח מאיפה בא הפתרון, זה מה שמאפשר לו ללכת, לעלות לגדולה. זאת אומרת, פה הזיכרון אסור שיפגוד בנו דווקא ברגעים האלה. זהו, באמת, כמובן שהמשפט שיוסף אמר, בלעדי אלוקים אין את פרעה, זה כל הסיפור, זה כל המהות שלו. הוא אומר לו, גם אני לא יודע מה הפתרון, אבל הקדוש ברוך הוא יגלה לי מה הפתרון, אני גם לא יודע כלום. וזה כל ה... יש כמה לימודים של האמונה מאוד חזקים שיוסף משדר. אמונה, משפטי אמונה הכי חזקים, כן? גם הפרשה הבאה. יש לנו, אתם חשבתם לרעה, ואלוקים חשבה לטובה. זה הוא מורה האמונה הכי גדול. עכשיו, רציתי לקחת את זה למקום אחר. יש קושייה, בכלל אנחנו, יש לנו הזמן כל כך קצר, והמלאכה כל כך מרובה, אבל אנחנו, אתה יודע, נגיעות, זה מה שלכם כן. יש קושייה גדולה בסיפור הזה שאני, אני זוכר אותו מההתחלה שלמדתי, שקראתי את זה בכלל, כמובן מי שחזרתי בתשובה. מה יוסף עושה פה? מה הסיפור הזה בכלל? למה הוא עושה להם את כל התרגיל הזה? וממש מניפולציה שלמה, והוא משחק איתם, עם האחים,
בנימין, ונוגע בנקודות הכי רגישות של בנימין, ושל האבא, וגם הוא יודע שהוא יכול להכאיב לאביו, מה המשחק הזה? זו שאלה גדולה, שאלה גדולה מאוד. רואים אמנם שיוסף, כמה שהוא עשה להם תרגילים, אבל הוא תמיד עשה את זה ברחמים. תמיד הוא לקח את המחיר הזול, בכל העסקות האלה שהוא עשה איתם. והשאלה היא, איך, מי עושה דבר כזה בכלל? מי יכול להרשות לעצמו? אנחנו יודעים שהוא נקרא יוסף הצדיק, גם על זה נדבר, על התואר הזה הצדיק, שמוצמד במעט מאוד אנשים, למרות שיש לנו צדיקים בלי סוף, ברוך השם, ובכלל ועמך כולם צדיקים, אבל לכל בן אדם הצדיק אין כמעט, זה נדבר אחר כך. אבל כל הסיפור של יוסף, איך הוא מרשה לעצמו לעשות דבר כל כך לא פשוט, ולשחק איתם, ועם הרגשות שלהם וכו' וכו'. זאת אומרת, נגיד ככה, הם נאמר שעשו לו עוול נוראי, אי אפשר לתאר מה שהם עשו. זרקו אותו לבור, ובסוף יהודה ברגע האחרון הציל אותו, מכרו אותו לישמעאלים. כן, בכלל רצו להרוג אותו בכלל, במו ידיהם. ואז נניח אנחנו אומרים, יוסף רוצה שהם יתחרטו. אז מה עושה אדם שעשו לו עוול נורא, ופתאום הוא עומד מול האנשים שעשו לו את העוול, אז מה הוא צריך לנהוג, איך הוא צריך לנהוג? הוא צריך להגיד להם אתם, הוא צריך להתגלות אליהם, להגיד להם אני יוסף, מההתחלה. ותדעו לכם מה שעשיתם לי זה היום ונורא וכו' וכו', והם צריכים לבקש סליחה וכו'. אבל הוא לא עושה את זה, הוא מעביר אותם מסלול, שבמסלול הזה הם ירגישו את העוול. זאת אומרת, בלי לדבר, הוא עושה דבר שלמעשה רק הקדוש ברוך הוא עושה. אף אחד לא מעיז לעשות דבר כזה. לקחת בני אדם, ולסובב אותם, כדי שירגישו את עומק הרע שהם עשו. זה בעצם הסיפור. יש את הדיבורי חרטה שלהם, של האחים של יוסף, הכל, בשביל זה בא לנו הרעה הזאת, בגלל שעשינו כך להכינו וכו' וכו'. והוא מגיע עד הקצה של הקצה. ממש סיפור מדהים לגמרי. אתה מכיר בסיפורי צדיקים איזה צדיק שעשה ככה לאנשים, שהוא ממש, במקום להגיד להם את האמת בפרצוף, באופן כזה או אחר, הוא שיחק איתם. זה כמעט לא מצוי. כמעט לא מצוי שצדיק הוא יעשה דבר כזה. אתה זוכר משהו כזה? אני אמור לזכור הרבה סיפורי צדיקים, אני לא ממש זוכר סיפור כזה. זה לא מצוי, זה בוודאי לא עניין מצוי, וזה משהו שנתון בעצם בידיים של מישהו שרואה בעצם את כל הסיפור. הוא כבר, יש לו איזושהי אג'נדה, יש לו מטרה, ותכף נגיד מה בעצם הייתה המטרה של יוסף פה, למה הוא בכלל לכאורה התעלל בהם בצורה כזאת, והוא מחזיק את האג'נדה, הוא מחזיק את המתח, הוא קצת משחרר את החוט, הוא קצת מותח את החוט בחזרה, אבל רק מי שיש לו בעצם את כל הסיפור עם הסוף, כמו שאתה כותב סיפור, נכון? אז אתה לצורך העניין, כשאתה מעלל את העלילה, אתה כבר יודע איך זה הולך להיגמר. אז אתה יכול גם לקחת את הגיבורים שלך בסיפורים שלך, ולהכניס אותם לאיזושהי פינה, כי אתה יודע שבסוף הם ייצאו ממנה. אז אין, אתה לא דואג. כסופר, כבעל מספר, אתה יודע, אתה מכיר את הפורמולה הזאת. ופה ליוסף הייתה בעצם אג'נדה ברורה אחת ויחידה, כמו שאמרת בין היתר שראובן באיזשהו שלב, זאת אומרת, הוא אומר לאחים שלו, הלא אמרתי לכם, אל תחתיאו בילד ולא שמעתם, מה בעצם יוסף רצה הכי הרבה? הוא רצה לאחות את הקרע שנוצר בין האחים, אותה ערבות הדדית שבעצם נחתכה, כשלא יכלו דברו שלום, ואחר כך רצו להרוג אותו ומחרו אותו, יוסף לא היה רגוע עד שהגיע השלב שהערבות ההדדית בין האחים חזרה. ומתי זה חוזר? זה חוזר קודם כל כשראובן אמר לאחים, אמרתי לכם, ואחר כך אנחנו מגיעים לשלב שחוזרים חזרה לאבא הזקן, ויהודה בא ליעקב, והוא אומר לו, אנוכי הערבנו, ממנו תבקשנו. זאת אומרת, על בנימין. פה פתאום חזרה ברגע אחד באחת הערבות ההדדית, ואז
יוסף נרגע. הוא אומר, עכשיו אני יכול, אני יכול להתגלות, עכשיו אני יכול לשחרר את, את המתח. יש פה, התשובה היא ברורה, רק צדיק יסוד עולם, כפשוטו ממש, צדיק יסוד עולם, הוא יכול לעשות דבר כזה. אחד שממש משקיף על הכל ממעל, במחילה, כמו הקדוש ברוך הוא. ממש, רק צדיק יסוד עולם יכול לעשות דבר כזה. אפילו צדיק גדול אחר לא יכול לעשות את זה. כל שכן אנשים פחות מזה. מצאתי איזשהו סיפור שהוא אפס קצר של הסיפור הזה, אבל הוא מראה שהצדיק יכול לעשות איזה משחק, להעביר את האדם באיזשהו ניסיון, ואחר כך הוא משויע אותו. איזה סיפור אני זוכר? סיפור שכולם מכירים, גם כן צדיק יסוד עולם, רבי שמעון בר יוחאי. יש את הסיפור היפהפה, הסיפור הזה, של זוג, שהם לא נפקדו במשך 10 שנים, והם מאוד אהבו אחד את השני, והיה להם טוב ביחד והכל, אבל רחמנא ליצלן, אין ילדים. אז מה הם עשו? הוא בא הבעל ואמר, אנחנו חייבים להתגרש, כן? כמו שאפילו כתוב, 10 שנים. אז הוא אמר להם דבר משונה. הוא אמר להם, לכו תחגגו את הגירושים. כמו שחגגתם את הנישואים, תחגגו את הגירושים. ממש להזמין אולם וקטרינג ותזמורת וצלם. גירושים. זה הגירושין, זה משהו היום ונורא, אם אתה, מי שנקלע לצערו לאיזה מקום שם, למקום הזה שם של הבית דין, זה מקום מדכא ואפל ושל דינים וכל זה. אבל, והוא אומר להם, תחגגו את זה, כמו חתונה. הם שמעו, היו תמימים, ידעו רבי שמעון, וחגגו, והם עשו זה, ועשו חפלה והכל, והאישה דאגה להשקוט את הבעל, ואז הוא השקטה אותו, וכבר שהוא היה ממש מעולף, הוא אמר לה שהוא היה שיקור, הוא אמר לה, תקחי כל חפץ טוב שבבית, ותקחי אותו אליך, לבית אביך. תקחי איזה חפץ טוב שאת רוצה. ואנחנו זוכרים סיפור מקסים, את מי לקחה? לקחה אותו, לקחה את הבעל, ולקחה אותו לבית אביה, והוא אחרי, בבוקר מן הסתם, הוא קם, התעורר, ונדהם למצוא את עצמו בבית של חמים, שהוא אמור בריא, חייבים, הולכים בה לסגור את הסיפור. ואז הוא אמר לה, הוא אומר לה, מה אני עושה פה? אז היא אומרת לו, אתה אמרת שאני אקח את החפץ הכי טוב שיש לי לבית אבי, אז זה מה שעשיתי. וכנראה שזה מאוד היה מרגש, והאהבה ביניהם חזרה, ואז הם באו לרבי שמעון עוד פעם, ואז מה רבי שמעון עשה? הוא התפלל עליהם, והיא נפקדה, ברוך השם. עכשיו, מה השאלה? למה לא התפללת עליהם? מההתחלה, היית מתפטר, אתה אותו רבי שמעון, למה לא התפללת? מההתחלה, למה היו צריכים לעבור תהליך כזה? יש מה להעמיק בעניין הזה, היכולת לומר תודה גם במצב קשה, וכולי וכולי, אבל אתה רואה שעשה להם איזה מניפולציה, ואחרי זה שהוא התפלל עליהם, הם נפקדו. אז זה ממש אפס קצהו של הסיפור של יוסף, שבאמת אין לו אח ורע, בכל התורה. למעשה, גם הצדיק רוצה שאנשים יעברו תהליך מסוים. הרי הוא יכול לפעול ישועות דרך התפילות שלו, ודרך החיבור שלו להשם ולקצר תהליכים, אבל זה לא העניין. אם אתה בעצמך לא תעבור איזשהו תהליך, ותפני ותשנה משהו מעצמך, שזה בעצם סוג של תשובה. אז כל הישועה לא שווה. ואגב, איפה יש לנו פה בפרשה שלנו סיפור, עניין של תשובה? יש, ומכל דבר הרי אפשר ללמוד משהו בעבודת השם, נכון? אפילו מרשעים גמורים. אנחנו יודעים שמגנב יש דברים, נדמה לי 7 דברים שאפשר ללמוד בעבודת השם. יש לנו פה סיפור תשובה די גדול בפרשה שלנו, שבא משר המשקים. שר המשקים בא ואומר, את חטאי אני מזכיר היום. זה תשובה לגמרי. ובעצם הוא, דווקא המצרי, הגוי הזה, עובד העבודה הזרה הזה, הוא מלמד אותנו שהוא משתמש במילה היום. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמוד ממנו גם כל יום להזכיר את החטאים שלנו. אז אנחנו לא עושים מתוך צער ולא מתוך פחד שהמלך יכרות את הראש שלנו כמו שהיה במקרה שלו,
מתוך כובד ראש ומתוך הכרת תודה שאפשר עוד להיות בבחינת, איך אנחנו אומרים באלול, שפוך שיחה, דרוש סליחה מאדוני אדונים, לתקן. אז יש לנו פה איזשהו עניין של, את הטוב שלך אתה יכול לקבל, אבל תעבור תהליך שלם ותעבור תשובה. זה כל הסיפור. כן, עכשיו, באמת זה סיפור, גם תשובה של, כמו שהזכרת עכשיו, זה גם כן מעניין, אנחנו שוכחים שגם הגויים צריכים לחזור בתשובה. כן. כמו יונה ונינווה, ובאמת יש פה את התשובה של האחים, אפשר להגיד את התשובה של כלל ישראל, שזה דבר מאוד גדול. יש פה באמת משהו בסדר גודל משיחי, כל הסיפור הזה כאן. על כל פנים, רציתי רק עוד נקודה אחת לדבר איתך, זה העניין של, יוסף הצדיק. למה הוא נקרא צדיק? זאת אומרת, ודאי שהוא צדיק, אבל למה, זה מאוד נדיר ששם מסוים יש לו את התואר צדיק, וכך כולם אומרים, ככה כולם נוהגים. אין, לדעתי, אין הרבה דוגמאות כאלה. יש הרבה הקדוש, אור החיים הקדוש, והשלה הקדוש, והקדוש, יש הרבה הקדוש. אבל הצדיק יש מעטים מאוד. ועכשיו, רציתי ככה לחשוב על זה, מה זה המילה צדיק? אז אנחנו כבר אצלנו צדיק, זה גם אחד שיש לו השגות, ואחד שיש לו זה, ואחד זה, כן, כל אחד, בדרך כלל אנחנו רואים צדיק כרבה, כאיזה מישהו, כן, צדיק, צדיק, יסוד עולם, צדיק. אבל מסתבר שהעיקר במילה צדיק, זה העניין של צדקה. זה, מה, בפשטות, שזה צדיק, צדיק חונן ונותן. באמת, יוסף הצדיק, כמו שאנחנו מתרשמים מהסיפור, קוראים, כמובן שהוא למד וכולי, ולמד תורה עם אביו, קיבל את כל התורה של אביו, שהוא למד בבית שם ועבר וכולי, אבל אנחנו מתוודעים לצדקות שלו, לנתינה שלו, לזה שהוא לא רק פרנס את אחיו, אלא פרנס את כל מצרים, ופרנס את כל העולם, והחיה את כל העולם. עליו אפשר ממש להבין את העניין של צדיק יסוד עולם. יש למשל, בואו ניקח ככה דמויות מעטות, ממש הקצה המזדק, כי אתה יודע, הזמן שלנו ממש אף עכשיו, יש לנו את שמעון הצדיק, דוגמה. השמעון הצדיק, אנחנו יודעים שהוא היה, כמובן, היה כהן גדול, והוא היה חכם גדול, כן, שמעון הצדיק הוא, מהתחלת ההשתלשלות של כל התנאים, אבל יוסף בן מתתיהו אומר, ששימון יקרא הצדיק משום עירת שמיים שבו ואהבתו לבני עמו. זאת אומרת, צדיק זה אדם שאתה ממש, הוא נותן לך, הוא נותן לך שפע. זה עיקר הצדיק. וגם שפע גשמי, לא רק שפע רוחני. זה מתחיל משפע גשמי שהוא חשוב לא פחות, שהוא בעצם הבסיס לשפע הרוחני. ויש עוד צדיק אחד שמוזכר בגמרא פעם אחת, בנימין הצדיק. בנימין הצדיק. עכשיו, הוא היה ממונה על קופה של צדקה, פעם באה לפניו אישה בשנות בצורת, ממש מזכיר את הסיפור של יוסף, ואמרה לו, רבי פרנסני, אז הוא אמר לה, העבודה, אין בקופה של צדקה כלום, אין כלום בקופה. אז היא אמרה לו, אם אתה לא מפרנס אותי, הרי אישה ושבעת בניה מתים, ככה היא אומרת לו, עמד ופרנסה משלו, הוא נתן לה מהכסף שלו, לא מהקופה צדקה. לימים חלה ונטה למות. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה אמרת כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, ובנימין הצדיק שהחיה אישה ושבעת בניה, ימות בשנים מועטות כל כך, מיד קראו לו גזר דינו, והוסיפו לו 22 שנה על שנותיו. 22 שנה זה גם איזה מספר ש... הוא מצלצל לסיפורים שלנו. אז רואים שקודם כל, המילה צדיק, שאתה אומר על בן אדם, בונה הוא צדיק, הוא צדיק, עיקר הכוונה הפשוטה העיקרית, זה שהוא נותן וכונן. זהו, אם אתם זוכרים... כמובן שיש לנו את ההגדרות שהאדמו"ר הזקן מפרט לנו בהרחבה מאוד גדולה ובעומק מאוד גדול בליקוטי אמרים. על המדרגות של צדיק, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, בינוני רשע וטוב לו, רשע ורע לו, בעצם עיקר התורף הדברים שם זה שצדיק, זה שבן אדם שבעצם
ביטל לגמרי כל הרצונות האישיים שלו, והוא מחובר אך ורק לרצון האלוקי. אבל מה בעצם, אתה דיברת על להוסיף 22 שנה, והרבה פעמים אנחנו אצל צדיקים, ויש לנו פה מובאה מאוד חזקה אצל יוסף, אנחנו רואים שצדיק יודע לבטל גזרות. רבי שמעון בר יוחאי אפילו בעצם אמר, כל עוד שאני פה בעולם, אז אנחנו בטוחים, מלאך המוות לא יכול לפגוע בן, לא זוכר את הלשון המדויקת. ופה, אצל יוסף, איך אנחנו רואים שהוא הצליח לבטל גזרה? הרי בחלומות של יוסף היו את השבע הפרות ושבע השיבולים שסימנו על השפע, והיה גם את השבע השיפולים והפרות הרזות שסימלו והיו אמורים לסמל שבע שנות רעב. ואנחנו יודעים שבפועל, למעשה, חז"ל בעצם מספרים לנו, שבעצם היו רק שנתיים של רעב. זאת אומרת, עצם העובדה שיוסף נכנס פה, צדיק, כמו שאמרת, הוא נכנס פה לתמונה, יש לנו קיצור. קיצור של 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 העונש, שמין כזה מורידים לנו שליש, הורידו הרבה יותר משליש. וגם אנחנו יודעים שבסופו של דבר, בזכות הצדיקים, אז כל הגלות של עם ישראל במצרים התקצרה מאוד.